שלום לכם, אנחנו כאן, ערוץ 20 משאל עם. אנחנו הולכים אל העם בחמש וחצי כל יום לשאול את העם, לא את הסוקרים ולא את המתווכים ולא את הפרשנים. פעימות הלב של העם הן מה שחושבות לנו, ואנחנו ככה מגיעים לתוצאות האמיתיות בהחלט. והיום החיסונים, אם ואכן יהיו בינואר פברואר חיסונים, אני רוצה לבדוק מי בכלל יתחסן. האם אנשים רוצים להתחסן, מפחדים להתחסן, מי בכלל ילכו על זה, יחכו עם זה, ידחו את זה. בוא נשאל מה העם אומר, האם הוא בעד חיסונים או נגד חיסונים. משאל העם, מתחילים. אנחנו איתכם, משאל העם, ערוץ 20, אנחנו מתחילים לבדוק מה קורה עם החיסונים. מה שלומך, גברתי? שמך בישראל? מרים. מרים, ואיך קוראים לך בחול? אני לא גרה בחול. גם מרים, את לא גרה בחול. מרים, תקשיבי לי, פשרה פשוטה. נאמר ויש חיסונים בינואר, נגד קורונה. את מתחסנת? לא. למה? כי אני לא עשיתי אף פעם חיסון. מפחדת? כן. למה מפחדת? כי אם לא עשיתי אף פעם חיסון, למה לי לעשות חיסון? לא, נגד קורונה, שלא תחלי בקורונה. אני בינתיים, אתה יודע, לא חולה בקורונה. את לא רוצה שחיסון יגעו בך? לא. אז מה שווה? עושים בלגן, חיסונים, יהיה בינואר. בסוף אנשים לא התחסנו בכלל. אני לא יודעת, כל אחד ומה שהוא מרגיש. אני לא מרגישה שאני רוצה לעשות חיסון. אם יעשו לך סנקציות, תגידו לך שמי, אם את תתחסני, נקח לך דברים, לא, מה תגידי אז? לא, לא, אני לא עושה סיכון. חיסונים, לא מטר וואט, לא משנה מה, לא מתחסנת. לא מתחסנת. מרים לא מתחסנת, רבותיי, תודה רבה לך, מרים, כל הכבוד. יש לך מסכה מאוד יפה וזוהרת. תודה, אתה יודע מה אומרת המסכה הזו? מה אומרת המסכה? זה של קבוצה של לביאות בברוד, אנחנו חותרות לחיים, החלמנו מסרטן השד. מה זה? החלמנו מסרטן השד, ואנחנו חותרות בדרגון. יפה, יפה. עכשיו תקשיבי, יש חיסון כנראה ינואר פברואר. נגד קורונה, את מתחסנת? לדעתי כן, אני כן רוצה ממש להתחסן. למה? רוצה לצאת מהסיפור הזה של הקורונה. את לא מפחדת מהחיסון? לא, אולי יהיה לא. ככה. כי פה מרים אמרה, לא מתחסנת, לא משנה מה. אני לא יודעת מאיזה סיבה, אבל אני חושבת שאם אני מתחסנת לשפעת וזה עוזר לי, נראה לי שגם זה. את מחסנת? לא מפחדת? לא. אולי שאחרים ינסו קודם ותבדקו את זה שזה עובד? אני חושבת שכבר ניסו, ראיתי בטלוויזיה שניסו והוא אמר שאין שום תופעות לוואי. אז בעד זה? בעד ודחוף. מה שלומך, אמילי? אמילי? מלי, לא אמילי. אבל זה דומה. אמילי, מלי דומה. יאללה, נגיד. מה עושה בחיים, מלי? היינו בהופעות שלך, מזכירה במשרד עורכי דין. איזה הופעה? שלי ושל עדן? כן. ואתה טובה, הצחקת? כל הזמן. מה את עושה בחיים, איזה מזכירה? ואת יודעת שיש חיסונים בינואר פברואר כנראה עם מודרנה או פייזר, הביאו חיסונים סוף סוף נגד קורונה. נכון. את התחסני? לא, בחיסונים של ישראל אני אתחסן, של נס ציונה. היי זה... רק בשל ישראל. ואחרים לא? לא. למה? מכיוון שאני מאמינה בחיסונים הישראלים, בכל המעבדה הביולוגית שלנו יושבת שם, כל הביופסיות עושים בנס ציונה, כל העולם שלנו, כל ה... בקיצור, את בעד חיסונים, אבל חיסונים ישראלים. בוודאי. מהם את לא מפחדת שיקרה לך משהו? אני לא מפחדת, אני עושה חיסון כל שנה לשפעת. יופי, יופי. אז את בעד חיסונים? אני בעד חיסונים, אבל הישראלים. לפחות כחול לבן. הכי כחול לבן שבעולם. יאללה, אתיקה. מלי, מלי. מלי כמו אמילי. תודה רבה. שלום, שלום, יקירי. אלן, מה קורה? עודד אמר להתחסן? לא אמרתי, לא אמרתי. איך קוראים לך? דור. דור, אתה בעד החיסונים האלה? תראה, הדעה שלי יחסית מעורבת. יש שני סוגים של חיסונים. יש חיסון בתצורת mRNA, שזה החיסון של מודרנה ופייזר וכדומה. ואתה היית בעד? זה אני נגד. ומה אתה בעד? זה חיסון בתצורה חדשה שעדיין לא מוכרת. אני בעד החיסון של המכון הביולוגי בנס ציונה, שזה חיסון שמבוסס על נגיף מומת, נגיף VSV. ואת זה אתה מכיר? כן. וזה לא בעיה, וזה אתה מתחסן. זה אני מתחסן, נגיף VSV, כי זה שיטה מוכרת, כולנו התחסנו על ידי נגיף מומת. אז אם זה נסיונה כן, פייזר לא. מבחינת הפרופיל בטיחות והשיטה, כן, זו שיטה שהיא יותר ידועה. נגיף מומת. אבל אתה בעיקרון בעד חיסונים, אתה לא נגד חיסונים. לא נגד חיסונים, אני נגד החיסונים של ה-mRNA, ספציפית נגד החיסונים של ה-mRNA. יפה, מה אתה עושה בחיים? אתה מדען? אני גם, בין היתר. מה אתה עושה בחיים? אני מתכנת. מתכנת. מה אתה מתכנן? כל מיני תוכנות בשפת פייתון, אתרים. כן, אתה כבר שנקרא איש הייטק. כן, משהו כזה. אבל עשית כבר אקזיט? עדיין לא. אבל אתה קרוב לזה. עוד מעט, אולי. אם אתה עושה אקזיט, אתה מדבר איתי אחרי זה? אין בעיה, בכיף. אחר כמה, אתה יודע, ששבעה ילדים עוד מעט, אתה יודע. אוקיי, בסדר. שלא יהיה בעיות, אתה יודע. עוד מעט יש לך כבר קבוצת כדורגל. מה זה אומר? כן. 11 ילדים. כדורף, בדרך לכדורף. תודה, יקירי דור, כל הכבוד. שלום לך, מה שלומך? שלום לך, עודד היקר.
האם את אתי בעד חיסונים? אני בעד שכל אחד יעשה מה טוב, לא? את התחסני? לא. למה לא? כרגע לא, כי היא מתופעות לוואי בעבר, אבל החיסון הכי טוב... כן? ביבי. זו דעתי, אתם רוצים להיות מחוסנים, להרגיש טוב? ביבי, זו דעתי האישית. אבל ביבי אומר להביא חיסונים, ביבי בעד חיסונים. אז התחסני. כן. אם ביבי אמר, היא מחסנת. כל הכבוד אתי. לביבי, לכל המשפחה, ותמשיכו לעשות חיל. תודה רבה. ואתה תמשיך להיות צנוע ומקסים. תודה רבה, תודה רבה. בוא מקלב, תודה רבה. ואנחנו מנחם, מה שלומך מנחם? ברוך השם, תודה לאל, יום יום. תשמע מנחם, אומרים כנראה שהחיסונים הגיעו ינואר פברואר כבר לארץ. כן. נגד קורונה, אתה מתחסן? אני מתחסן. כן? כן. לא מפחד מהתופעות לוואי? אני לא יודע מה, אם קודם כל אני אראה כמה אנשים עושים את זה, ואחרי זה אני אעשה. אבל בעיקרון אתה מתנגד לזה. לא מתנגד, לקורונה. מה יכול להיות, לא אומר? אחרי, מה... מה אתה עושה בחיים? אני פנסיונר. יפה, ואיפה אתה גר בתל אביב? פתח תקווה. ואתה מפחד לחלות בקורונה? מה? אתה מפחד לחלות בקורונה? לא, לא מפחד. אבל חיסונים אתה לוקח, גם בשפעת אתה לוקח. כן, אני עבדתי בית חולים 40 שנה. תגיד בית חולים. אני עבדתי 40 שנה בבית חולים. מה, היית אח? לא, אני הייתי... סניטר. בשינוע. בשינוע, הבנתי. בצל השומר. יפה, ואתה מבסוט מהחיים. ברוך השם, תודה לאל. מה יהיה? הכל בידו, אומר. הוא יודע. הוא יודע. יפה, אתה צודק. אתה צודק. יש אמרה שאומרת, כל מה שאתה חושב, הוא כבר קרא את זה מזמן. יפה, אז אנחנו אומרים שאתה בעד חיסונים. אתה בעד החיסונים. תראה, אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד. תגיד שני דברים. שני דברים. אוקיי. השפעת, פעם היה שפעת חזירים, ופעם היה כל מיני דברים בתל השומר. נכון, נכון. עבדתי בתל השומר. אני יודע, אמרת לי. ו... האמת, אני לא מתנגד לזה, אבל אם עושים כולם, אני... קדימה, בטח, אתה עם העם. יפה מאוד. מנחם, כל הכבוד, תודה רבה לך. גם לך, היה נעים. תודה רבה, עונג לי. כל טוב. תודה רבה. בריאות. בריאות. ואנחנו עם תימור, מה שלומך תימור? שלום, מה נשמע? תראי, אם יביאו חיסונים לארץ בינואר פברואר, תתחסני? אני מאמינה שכן, אם כולם יתחסנו, אבל... כן? זה סיכון לקחת את זה. אז את לא תתחסני. אני אתחסן. מה, הבריאות שלי בסופו של דבר? אבל לא מפחד מהתופעות לוואי של החיסון? צריך לקחת את הסיכון, כי הסיכון... אין ברירה, הקורונה זה בלגן. יותר מדי זמן. אז תקחי את זה בסוף, נכון? כן. מה את עושה בחיים? אני חיילת משוחררת. יופי. מבאר שבע. ומה את עושה? זה פה תל אביב, זה לא באר שבע. באתי לטל קצת, לנשום אוויר. בוא נשמע, מה, באר שבע אין אוויר? באר שבע הכל סגור, ממש הכל, אז אתה יודע. ופה פתוח. תל אביב הכל פתוח. כיף לך פה? וואלה, מאוד. איזה כיף, יופי. אז תבואי לתל אביב, ואת בעד החיסונים. מאוד. יאללה, כל הכבוד. תודה רבה לך, תימור. ביי, תודה. תימור, על הכיפק. אבי מבאר שבע שהגיע לתל אביב, אבי מבאר שבע שהגיע לתל אביב. נכון. אבי, שמעת שיש חיסונים בינואר פברואר מגיעים לארץ. נכון, שמעתי. אתה מתחסן, אבי? כמובן. לא מפחד מהחיסון? לא מפחד, אני גם מקווה. אולי זה תופעות לוואי וזה, בלגן, לא, בכל זאת, אתה יודע, קורונה, קורונה. אז אני מאמין שאם מאשרים את זה, וה-FDI יאשר את החיסון, אז אני מאמין שהם יודעים מה הם עושים. אתה לוקח. כן. יפה, איך בבאר שבע? חלש. חלש. אין כלום. סתם, סתם, סתם. כיף לך פה, אה? מה עם עבודה, פרנסה, ממון, מה? אני עכשיו בצבא. מרוויחים כסף בצבא? לא. אחרי הצבא מה צריך לעבוד? מה אתה רוצה להיות? רואה חשבון, בעזרת השם. אחלה דבר. אני צריך רואה חשבון, אני אתקשר לך אחרי הצבא. חד משמעית. יאללה, אתה בעד חיסונים, זה טוב, כולם, קדימה, בוא נמשיך קדימה. תודה רבה לך. ואני עם יעל הצדיקה, מה שלומך? ממודיעין. ברוך השם, ממודיעין? איך אתה יודע? אני אראה אותך שאת מודיעין. יואו. תקשיבי לי, יעל, פשוט מאוד. בעצם דיברנו על זה מקודם. מה שאני רוצה לומר לך, שאנחנו כנראה נקבל חיסונים בינואר-פברואר. את תתחסני? לקורונה כן. אבל לא מפחדת מה, הזריקה שלו, לא יודעים עוד מה. אני חושבת שעושים לזה ניסויים, ואחרי הניסויים רק מוציאים את זה לכולם, לציבור. את רגועה, אם את מתחסנים, את מתחסנת. כן, לא יוציאו לציבור משהו שהוא לא... טוב, מה את עושה בחיים? טוב, גרפיקאית. וואי, יפה. ועכשיו אני סטודנטית בסמינר הקיבוצים. חיים שלך דבש. אז את בעד החיסונים. שאלה שיגיע כבר החיסונים. אני בעד החיסונים, כן. כל הכבוד. רוצה להצטלם סלפי? מאוד. קדימה. מו, עכשיו, נו, מהר. 3-4. זמן לוויין. זמן לוויין. יפה. ואנחנו עם דריה, מה שלומך מגוש עציון? אהלן, בסדר גמור. דריה, תקשיבי, יש פה סיפור. ינואר, פברואר, כנראה, מרץ, הגיעו החיסונים כבר. את התחסני? אני כן, יש לי חתונה במאי, אני מקווה שזה יגיע כמה שיותר מהר, ויאללה. אבל את לא מפחדת מהחיסון, זה כזה חדש, עוד לא יודעים מה תופעות הלוואי שלו, לא?
נכון, האמת היא שיש לי גם קרון, אז... יש לך קרון? כן. שזה במאיים, זה... תגיד במאיים. כן. אז אמרת חיסון שלי חלשה, אז אולי לא יסכימו לי תכלס? נראה, אני בעד. את בעד להתחסן? כן. בעד החיסונים? כן. אז מה את עושה, את לא אוכלת כל הזמן? אני אוכלת, אני אוהבת לאכול. קצת כואב לפעמים, בדיוק עברתי ניתוח לפני חצי שנה, אבל הכל אחלה. מה, חתכו את המאיים? קרון זה קשה. אבל אם תעשי לך איזה צום כזה ארוך, אז את עולה תצאי מזה. תשתי רק מים ושבועיים. עשיתי של חודשיים וזה לא עוזר. לא עוזר? אבל סבבה, הכל טוב. הכל טוב, תהיה מצוין. כל הכבוד, אז בעד חיסונים, קדימה הפועל. זה היה חלק קטן מהשאלות ששאלנו, אנחנו נשאל עוד הרבה שאלות ועוד הרבה תשובות, ונעשה בסוף שקלול בסוף התוכנית, ונגיד לכם מה תל אביב אומרת, אם היא בעד חיסונים או נגד חיסונים. אבל קודם כל פרסומות, ואחרי זה ממשיכים משאל עם, כן חיסונים, לא חיסונים, יהיו עמנו, אל תלכו לשום מקום. ואתם איתנו ערוץ 20, אנחנו כאן משאל עם, כן חיסונים, לא חיסונים, התחסנו, לא התחסנו, שואלים, ואנחנו לא מסוקרים. זה העם האמיתי, זה התשובות האמיתיות. ג'קי, מה שלומך? תודה רבה לך, הכל טוב. אם יבוא עכשיו החיסונים לנו פה לארץ, אתה מתחסן נגד קורונה? מאוד, איך? לא מפחד מהחיסונים האלה? לא, אני כן יעמוד בסיכון. בכל הסיכון. למה, אתה בעד שכולם כבר יחסנו ויגמור עם זה, אה? בטח, איזו שאלה. אנחנו לא יודעים מה זה החיסונים האלה, אנחנו לא, אף אחד לא, אולי זה, אתה יודע, מי יודע. זה כן יהיה בסדר גמור, אנחנו בנו מחוץ לארץ, וניקח לנו, איך קוראים לה? מה, מי, מה? קיצור, חיסונים יגיעו מחוץ לארץ ונחסן וקדימה. בדיוק, כן. פייזר, פייזר. פייזר. או מודרנה, מודרנה. בדיוק, מודרנה. ג'קי, אתה מתחסן, אתה מחסן את ביבי נתניהו. אהלן וסהלן, אהלן וסהלן. מגיע לו ביבי נתניהו. טוב, גמרנו. אני, יש אחד החיסונים כבר בטוח לפחות, אם לא כבר הרבה יותר. בוא נלך הלאה ונראה מה אנשים אומרים. אם יהיו חיסונים, אתה מתחסן? לא. לא? איך קוראים לך? רם. רם, למה אתה לא מתחסן? כי... רם! רם יחזקאל. רם יחזקאל. לא נראה לי, כי לא רוצה את בין הראשונים, אני רוצה איך זה יהיה, אם יהיה תופעות לוואי, לא יהיה תופעות לוואי. אבל אם אחרי שיתחסנו אחרים ויהיה בסדר, אתה מתחסן? כן. אתה לא נגד חיסונים? לא, ממש לא. אבל אתה מפחד לראות להיות ראשון, אתה לא רוצה להיות שבע ניסיונות. נכון. מעדיף שיהיה לראות על אחרים קודם כל מה יהיה. ואם במידה ויהיה בסדר, ברור שנתחסן. אתה מתחסן אבל לא ראשון. נכון. מה אומרת חברה שלך? מה את אומרת? שנייה, איך קוראים לך? שנייה, שמח, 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 נו. ליז. ליז, את בעד חיסונים? של הקורונה, נגד הקורונה? אני לא אעשה. לא, הנה, היא לא תעשה. למה? לא בשבילי. תגידי, תסבירי מדוע, תסבירי מה נתנמקי. למה? לא, תגידי, לא, למה? אני לא רוצה להתחסן. את מפחדת? כן. מה, מהתופעות לוואי? כן. באופן כללי, את מתחסנת בחיים? כן. אבל מזה לא. לא. כי מה, כי זה חדש? כי זה חדש, ועד שלא יעשו לכולם, אני לא עושה. לא עושה? לא. אז מה רוצים? רוצים חיסונים, רוצים חיסונים, בסוף את לא מתחסנת בכלל. שמה, הביאו חיסונים, שילמו מיליארדים לפייזר ולמודרנה, ואת בכלל לא מתחסנת. התחסנו כולם, אחר כך אני אתחסן. מה? 10% בדרך החיסון. למה אתה מתערב? כשדיברתי איתה, מה אתה מתערב? סתם. אשתי, אחי. שמה, שמה, שמה? אמרתי שזה לא מוכח ב-100%, רק 90%. 90% זה גם משהו. שהתחסנו כולם, אחר כך אנחנו. אתם חבר, אתם זוג, אתם בעל ואישה? כן. באמת? איזה מתוקים, הכל זה כזה. מה זה, חדשים הזה? התחתנתי אתמול? לא. חדש, טרי, טרי. טרי. בטח, מה? אדם בן 20 שנה עם אשתו ילך עם כובע ויסע איתה בקורקינט? זה בימים הראשונים עובד. לא, סתם, אתם מתוקים ושיהיה לכם בהצלחה, והרבה ילדים מחוסנים. אם יהיו חיסונים של קורונה, את תתחסני? לא. למה? חדת? לא שפה ניסיונות. אבל כן, לא משנה מה, חיסונים מזמינים כל העולם הזה, מיליונים, ואתה לא, אבל לא מתחסנת? מה, דור המבוגר, מה צעיר? את לא מתחסנת. את מתחסנת? כן. כן, הנה, הבת מתחסנת. לא מפחדת מהחיסון של הקורונה? כן. לא מפחדת, או כן מפחדת? אני כן. לא מתחסנת. מה שאימא תגיד? כן. רוצה להצטלם? תכף. כן, אני מופיע, מה לעשות? יש לי כל מיני, אני עושה כל מיני דברים של... רגע, בטח, מה אתה אומר, אתה בעד חיסונים? כן, ודאי. אתה מתחסן? בטח. מה השם שלך? מאיר. מאיר, אתה לא מפחד מהתופעות לבד של הקורונה? ודאי שלא, אם אתם מאושר, זה כנראה יבדו. אז אתה מתחסן על הפתוח? בטוח. בטח, שלום לך, כל הכבוד. קוראים לך? אגם. אגם, אם יגיע חיסון נגד קורונה, את מתחסנת? נראה לי שכן. לא מפחדת.
את, כן, קוראים לך? רוני. רוני ברור? כן, ברור. כי מדברים על עם ישראל. אני יכולה גם למה לא? זה מפחיד, כי אז אולי עוד כמה שנים אז יהיה לזה תופעות. זה אפקט, אתם תראי שיש לך, יצא לך בעין איזה משהו. תמונה עודד, אני גדלתי. שנייה, אבל איך קוראים לך? אורי. אז את לא מתחסנת. שנייה, את מתפרצת לשידור. את לא מתחסנת? לא יודעת. למה שאת מפחדת? הם מתחסנות בטוח, את? אני לא יודעת. מפחדת? אין לי מושג, אני לא... את לא רוצה להתחסן, תגיד שאת לא רוצה, שיהיה מעניין. אני לא רוצה. הנה, את אומרת שהיא רוצה והיא לא רוצה. חברה שלך. אני אגיד לך למה, כי יכול להיות שיהיה לזה תופעות לוואי ואף אחד לא יודע, ועוד שנה, שנה... למה את מתחסנת? כי עם הקורונה, למה? כן, אני רוצה שיגמר הקורונה. הקורונה לא, אז כן. אז נצא למסיבות, ונחל דרך כלל הקורונה. ויהיה יום עצמאות. יש לך עוד שנה בלון כאלה מהראש. אז לא. אז כן או לא? לא הבנתי. מתחסנות? מתחסנות? כן. מתחסנת? כן. מתחסנת? כן. לא מאמין לכם. אתה מתחסן, אדוני? מה שמך? אני בטח מתחסן, ועושה שריקות, והכל. מה שמך? והכל. שמעון. שמעון, למה אתה מתחסן? אתה לא מפחד מה... זה קורונה. אני מתחסן למה? קורונה זה מסוכן. מה קרה לך? זה לא... תופעות לוואי הוא. אתה עמד, אתה עבוד לוואי. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד. התעדע יום דוק סינימו די זבוהו. מה זה אומר? אללה תחעליהם שבאסלו. מה זה אומר? תגיד עליהם, סינימו כלום ימותו, הם די זבוה קורונה. الله يتخود عليهم بس قبل ما امرته ما هو امر ما هو امر ما هو ما امرته ما امرته شنو يموتوا واحد واحد وما دي جابوا الكورونا في العالم كله واسرائيل اخشوا في دمهم وحنا باش نقطعوهم واحد واحد ما يبقاوش في العالم انت فاهم ما هو امر ما امر يموتوا كולם اوي وافوي اوي وافوي خلاص بشام طيب انت بعد خسنوين لا انا لا بعد لا بعد لا فخذ ما אני לא מתחסנת, ממש. אבל יהיה קורונה, לא תתחסני? מה? יגיע החיסון של הקורונה, לא תתחסני? מה שמך? אתי. אתי לא מתחסנת בקורונה. את מתחסנת בקורונה? בטח. איך קוראים לך? אהובה. אהובה, למה? לא פחדת מהחיסון החדש של הקורונה? את תקחי את זה? אני פחדת. אז למה מתחסנת? זה מפחיד, לא? אז מתחסני או לא? אני כן אקח חיסון. אין לך ברירה, את אומר. אה? למה? כי אני בטוחה יותר. אני רוצה חיסון, אז אני יותר שקטה. אז תעשי חיסון. אז תביא חיסון, אני... תן לי, היה לי בכיס. היי! אתה, איך קוראים לך? שלמה. שלמה, אם יש עכשיו זריקה נגד קורונה מפייזר, אתה מתחסן? למה לא? לא מפחד מהתופעות לוואי? לא. מתחסן בטוח? בטוח. יפה מאוד. אתה לא מפחד מכלום? לא מפחד מכלום. יהודה, אם הגיעו עכשיו חיסונים נגד קורונה, אתה מתחסן? בוודאי. לא מפחד מהמזרוקה? לא. כמובן שאנחנו לא הראשונים שנתחסן. אתה מתחסן? מתחסן, בהחלט. כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד. מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? עדינה. עדינה, אם מגיע החיסונים נגד הקורונה, עכשיו, את תתחסני? לא יודעת, לא נראה לי. מה זה מזמינים במיליארדים חיסונים, את לא תתחסני? כן, אבל אתה רואה מה שהולך ב... מה הולך? לא יודעת, איזה מדינה, כולם... הרבה התחסנו בשיתוק, נהיה להם נכים מסכנים. אז זה בעיה, זה... את לא מתחסנת. לא, שוקלים את זה. אבל כנראה שלא, פחדת. שלא, כן. שהתחסנו אחרים. נכון, הדתיים גם אומרים. שולחים לנו שאסור להתחסן. טוב. אם מגיעים החיסונים עכשיו מפייזר ומודרנה נגד הקורונה, את מתחסנת? כן. לא מפחדת? לא. את, איך קוראים לך? אופק. מגיעים החיסונים עכשיו, עכשיו מגיעים החיסונים מפייזר עוד חודש. את מתחסנת? לא. למה לא? היא אומרת שכן. אני לא. למה את לא? כי אני לא לוקחת סיכון. מה זה סיכון? אני לא רוצה להתחסן, משהו שאני לא יודעת. אז כאילו כולם עכשיו מיליארדים מוציאים להביא חיסונים, ואת בכלל לא מתחסנת? לא. לא? מה את אומרת על זה שהיא לא מסכימה? שהיא לא עושה את זה נכון, כי אם חס וחלילה תדבק בקורונה, היא לוקחת לעצמה סיכון, לא על אף אחד. את חברה שלה? אני חברה של אחותה. זה ברור עכשיו. כי היא לא חברת, לא? נכון. היא עושה פדיחות. נכון. את לא מתחסנת? לא. אבל היא מתחסנת. מה אכפת לי שהיא תתחסן? אני לא מתחסנת. לא, כלום. ואם ביבי יגיד להתחסן? מה אכפת לי מה הוא יגיד? ואם גנץ יגיד להתחסן? לא, גם לא. כלום. מאמינה בעצמי. אתי, מגיעים עכשיו החיסונים מפייזר ומודרנה נגד הקורונה. את מתחסנת? כן, מתחסנת. לא מפחדת? לא. למה? לא פוחדת, אני כל שנה עושה חיסון נגד שפעת. זה עובד? כן, זה עובד. זה גם יעבוד?
בעזרת השם, מקווים. השם, השם, יופי, אמרת, אמרת. אני קודם אחכה שאנשים אחרים יעשו, לראות. אה, הנה אתה. הנה, תופעות לוואי, ואחרי זה אני אעשה. אמרת, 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 אמרת. כל הכבוד, כל הכבוד, אנחנו אוהבים אותך מאוד. סלח לי, אדוני, שמך בישראל. איתי. איתי. כן. אם עכשיו מגיעים החיסונים נגד קורונה מפייזר ומודרנה, אתה מתחסן? תלוי מה אנשים יגידו, אני עדיין מתלבט לחלוטין. מה, אבל תשמע זה יגידו, הגיע מיליארדים מוצאים של חסן, מה, הם באים לחסן את ישראל, לא בשביל להגיע אולי. אני יודע, אני קודם כל אתן לאחרים להתחסן, ואחרי זה אני אעשה את זה בעצמי. אתה לא קופץ ראשון. אני לא קופץ ראשון, לא. מפחד קצת, מפחד קצת. כן, קצת חושש. למה? אתה יודע, זה התלבטות, זה דבר גדול, הרבה קונספירציות כאילו סביב זה, וכאילו באמת זה לגמרי, כן, קשה. מה אומרת אשתך? אשתי לעתיד. לעתידך, כן. איך קוראים לך? יוליה. יוליה, את בעד החיסון הזה? את תתחסני? בגדול אני בעד, אבל אולי אני גם מחכה, אני אעדיף להיות כאילו בגל. לא שפני שמשחרים יעשו ראשונים ואת תבדקים בא לך. נראה לי זה הכי טוב, זו התשובה הישראלית אפילו. כי כל חיסון לוקח איזה 10 שנים להוציא לשוק, ופה... מה, תחכי 10 שנים? תחכי 10 שנים? אבל לפחות... כמה זמן תחכי? כמה זמן תחכי? שנה. שנה לפחות? כולם כבר לא יהיה קורונה בעולם או שנה? לא צריך חיסון. אז ניצלת. יפה. ניצלת. שמח ביס... לא, חברים, תקשיבו, אנחנו נעשה שקלול של כל הקולות, כי היו פה המון קולות, לכאן ולכאן ולכאן ולכאן. נאגד, נסכם. פלוס, מינוס, מינוס, פלוס, נגיע לתוצאה סופית עוד מעט, תוצאה סופית, מה תל אביב חושבת? האם תל אביב מתחסנת נגד קורונה, או שמה אומרת חבר'ה, קורונה, פייזר, מודרנה, אנחנו לא מתחסנים. זה נדע עוד כמה שניות מעברון, ואני עם התוצאות הסופיות, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות כאן בתל אביב. שאלנו את העוברים ושבים, את העם, לא את הסוקרים, את העם עצמו. האם אתם מתחסנים עם החיסונים של נגד קורונה, מפייזר, מודרנה, לא חשוב, נס ציונה, יהיה חיסון, אתם מתחסנים או שאתם אומרים לא, לא בשבילנו, מפחדים, תופעות לוואי, לא מכירים, לא מתחסנים. קיצור, שאלנו, חלקם אמרו כן, חלקם אמרו לא. הנה התוצאה הסופית האחרונה והמשוקללת הסופית כאן בתל אביב. והתוצאות אומרות כך. כאן בתל אביב, תקשיבו טוב, 65% מהנשאלים, שזה הרוב, אומרים שהם מתחסנים. כן, הם מתחסנים. 65% הרוב אומר כן לחיסון, אנחנו עם כל ה... כביכול פאניקה, מוכנים להיות אלה שמתחסנים רק כדי לעצור את הקורונה וכמובן להמשיך בחיים הרגעים רגילים והשגרתיים שלנו. זה היה כאן היום במשאל העם בתל אביב, מחר נהיה מקום חדש, שאלות חדשות, יהיו לנו תמיד, 5:30, ערוץ 20, משאל העם, להתראות.